הפעם אני רוצה לתת נקודה למחשבה עבור אלו שמנסים למצוא תשובות לשאלות של היקום. מה זאת אומרת תשובות לשאלות של היקום? זאת אומרת, לדוגמה, השאלה למה קיים העולם, מי יצר את העולם, האם מישהו יצר את העולם, אם כן, למה הוא יצר את העולם, האם מישהו יצר את מי שיצר את העולם, וכל מיני שאלות כאלה ואחרות, שאלות קיומיות. למה יש בעולם טוב, למה יש בעולם רע, מי החליט מה זה טוב, מי החליט מה זה רע, כל מיני שאלות פילוסופיות על העולם. והעניין הוא שמי שרוצה לנסות להבין את העולם ואת המציאות שנמצאת סביבו, מה שהוא צריך לעשות שלב ראשון זה לנסות להבין את עצמו, כי כל זמן שאדם לא מבין את עצמו, אז מה הוא רץ להתפלפל ולחפש כל מיני עניינים ולנסות להבין את העולם? עכשיו, זה נכון שמי שיבין את העולם גם מבין את עצמו, ומצד שני גם מי שיבין את עצמו יבין את העולם, כי בסופו של דבר זה אותו דבר, כי בשורש ההבנה אז צריך לקבל שכל אחד שדרכו אתה בעצם מבין גם את עצמך וגם את העולם. אבל בעצם הראינו ש לפני שבן אדם רץ ומנסה להבין האם יש תכלית לעולם, האם אין תכלית לעולם, האם יש מציאות כזאת, האם אין מציאות כזאת, כל מיני שאלות פילוסופיות כאלה ואחרות, מה שאדם צריך לעשות קודם לכן זה לנסות להבין את עצמו. ומה זאת אומרת לנסות להבין את עצמו? בן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא מבין בשלמות את מה שקורה בתוכו. מה זאת אומרת קורה בתוכו? כל אדם ואדם עושה פעולות. כל אדם ואדם יש לו רגשות, כל אדם ואדם יש לו מחשבות, כל אדם ואדם יש לו רצונות. האדם צריך להגיע למצב שבו הוא מבין בשלמות, בשלמות, שלמות זה שלמות, שאין אפשרות להבין יותר. מה זה שלמות? שאין אפשרות, אפילו לא תיאורטית, להבין יותר. לא שבן אדם מנסה להבין ולא מצליח, הוא אומר אין אפשרות להבין יותר. זה לא נקרא שאין אפשרות להבין יותר. הכוונה היא שבן אדם יבין את עצמו בשלמות, שלא יהיה אפשרות, אפילו לא תיאורטית, להבין יותר. ואני אחדד יותר שכמובן שכל זמן שיש לבן אדם שאלות על עצמו, כל זמן שבן אדם לא מבין את עצמו, אז ברור שהוא לא, אפילו לא מתקרב לשלמות שאין אפשרות אפילו תיאורטית להבין יותר. ואני אתן דוגמה לדבר אחד מאוד ספציפי שכמעט אף אחד בעולם לא מבין את התשובה לשאלה הזאת על עצמו, ואנשים רצים ומחפשים, מנסים להבין את העולם לפני שהם בכלל מבינים את עצמם. ודרך אגב, אני אתן עוד נקודה שבאמצעות זה שאדם ינסה להבין את עצמו, בסופו של דבר הוא גם יבין את המציאות. כי האדם הוא עולם קטן, מה שנכון לגביך נכון לגבי העולם. תבין את עצמך, תבין את העולם. והדבר שאותו אני ממליץ לכולם, מי שרוצה למצוא תשובות לשאלות על היקום, מי אמר, למה אמר, מי אמר שיצרו, אולי לא יצרו, מי יצר, למה יצר, כל הדברים האלה, מה שהוא צריך לנסות שלב ראשון זה להבין, לנסות להבין את עניין הרצונות שלו. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה כי לכל אדם יש רצונות שונים ועדפות שונות. האדם, יש בן אדם אחד שמעדיף ככה ויש בן אדם אחד שמעדיף ככה, וגם האדם עצמו יום אחד הוא מעדיף ככה ויום אחד הוא מעדיף ככה. והשאלה הנשאלת היא שכל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, זה מה אחראי לרצונות הסופיים שלו? מה זאת אומרת? כי יותר בפעם אחת אמרתי, בן אדם צריך לנסות להבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, ואז אנשים ישר רצים, אומרים, כן, אני רוצה את הרצונות שלי כי אני רוצה להרגיש טוב. זה לא פתר שום שאלה. א', כי זה לא עונה תשובה לשאלה למה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב, מה הסיבה שאתה רוצה להרגיש טוב. וגם אם מישהו אתה אומר, ככה נולדתי, אוקיי, אבל למה ככה נולדת? כששואלים למה אתה מרגיש טוב, הכוונה, מה הסיבה הראשונה שבגללה הוטבע בך הרצון להרגיש טוב? מה הסיבה? מה היה הסיבה הראשונה? מה הייתה הסיבה הראשונה שבגללה, גם אם תגיד שאתה לא, גם אם תגיד שלא אתה זה שבוחר להרגיש טוב, אלא הטביעו בך את הרצון להרגיש טוב, עדיין נשאל, אבל למה הטביעו בך את הרצון הזה? מה הסיבה הראשונה שגורמת לכך שבסוף אתה רוצה להרגיש טוב? אבל הדבר הנוסף שצריך לזכור, שהרצון להרגיש טוב הוא לא תשובה לשאלה למה אתה רוצה את הרצונות שלך, כי רצון להרגיש טוב זה רצון כללי, רצון להרגיש טוב אפשר להרגיש טוב בהרבה דרכים. השאלה היא זה למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת ולא בדרך אחרת. זאת אומרת, נגיד שבן אדם עכשיו בוחר, ניגש לארון ובוחר צבע של חולצה. אוקיי, למה אתה בחרת את צבע החולצה הזאת? בחרת. למה בחרת את צבע החולצה הזאת? כי חשבת שהצבע הזה הוא יותר טוב, הוא יעשה לך יותר טוב, אתה רוצה להרגיש טוב, חשבת שזה יותר טוב, ולכן בחרת את מה שבחרת. עכשיו השאלה היא, הרצון הסופי שלך, הרצון לקחת את הדבר הזה ולא את הדבר הזה, לעשות את הדבר הזה ולא את הדבר הזה, למה הוא נוצר? עכשיו, זה נכון שאתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה בחרת
להרגיש טוב בדרך הזאת ולא בדרך הזאת. עכשיו בן אדם אומר, מה זאת אומרת? כי אני חשבתי, כי לימדו אותי, כי שמעתי שהדבר הזה יותר טוב מזה. אבל הייתה לך בחירה חופשית, הרי באותו מידה שאמרו לך שהדבר הזה יותר טוב מזה והחלטת להקשיב למה שאמרו לך, באותה מידה בדיוק יכולת לבחור להגיד לא, אם כולם אומרים לי אז אולי ההפך זה נכון, אז דווקא אולי אני אעשה אחרת. זאת אומרת, לאדם יש בחירה חופשית. זה שלימדו אותך שמשהו מסוים זה טוב ומשהו אחר זה רע, זה לא מחייב את המציאות שאתה דווקא תבחר בדבר הזה ולא בדבר הזה. האדם בכל רגע ורגע בוחר בחירה חופשית חדשה. האדם בוחר לחשוב שלהיות שבע זה יותר טוב מאשר להיות רעב. האדם בוחר. האדם בוחר לחשוב שלהיות בריא זה יותר טוב מאשר להיות חולה. ולמה? ושני הדברים האלה מתחברים לבחירה הפנימית יותר, שהאדם בוחר לחשוב שהחיים זה יותר טוב מהמוות. כי אם האדם היה חושב שהמוות יותר טוב מהחיים, אז היה יותר טוב להיות רעב, היה יותר טוב להיות חולה. אבל האדם בוחר את סולם הערכים שלו. זה שלימדו אותך משהו, אז מה אם לימדו אותך משהו מסוים? אז לימדו אותך שהחיים יותר טוב מהמוות. אבל אתה בוחר להקשיב למה שלימדו אותך. עכשיו אתה אומר, כן, אבל זה הגיוני מה שלימדו אותי, נכון. אבל אתה בוחר אם להקשיב להיגיון הזה או לא. יש לאדם בחירה חופשית. האדם לא מוכרח, כאילו אם בן אדם מגיד שאין לו בחירה חופשית, זה משהו אחר. בן אדם יכול להגיד, אין לי בחירה חופשית, יש לי שכל, זה מה שהשכל שלי הבין, אני לא יכול לבחור אחרת, אני מוכרח לעשות את כל מה שאני עושה, אני לא בוחר שום דבר. אבל בהנחה שבן אדם אומר שיש לו בחירה חופשית, ואתה בוחר את הדבר הזה ולא בוחר את הדבר הזה, אז השאלה הנשאלת זה למה באמת אתה בוחר שהצבע הזה יותר טוב מהצבע הזה? עכשיו בן אדם אומר, כן, כי הצבע הזה אסוציאטיבית גורם לי להרגיש יותר טוב. למה? מסיבות כאלה ואחרות. אוקיי, אבל עדיין יש לך בחירה חופשית. למרות שהוא גורם לך להרגיש טוב יותר, יותר מסיבות כאלה ואחרות, הרי לכל דבר יש לו יתרון, לכל דבר בעולם יש לו יתרון ויש לו חיסרון, כולל כל דבר בעולם. ובמילה זה אומר שבכל רגע ורגע לאדם תמיד יש בחירה חופשית ללכת אחרי היתרון היחסי שיש בכל דבר. זאת אומרת, גם אם נגיד לימדו אותך שהדבר הזה יותר טוב מהדבר הזה, עדיין גם בדבר הפחות טוב תמיד יש בו איזה יתרון שאין אותו בדבר השני. ולכן אתה תמיד בוחר, תמיד בן אדם בוחר האם ללכת על היתרון שיש בדבר הפחות טוב או ללכת על היתרון שיש בדבר שלימדו אותו שזה יותר טוב. מה שאני בעצם בא לומר, שהאדם תמיד בוחר את ההחלטה הסופית מקבל האדם. האדם מחליט האם ללכת על על הדבר הזה, על הצדדים הטוב, יותר טובים פה, או האם ללכת על הצדדים יותר טובים פה. והאדם צריך לנסות להבין מהיכן נובעים הרצונות הסופיים שלו, לפי מה קיבלת את ההחלטה אם לעשות ככה או ככה, ומה הדבר שגרם לך לחשוב שזה יותר טוב מזה. בן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב, שגם כאן צריך לשאול למה אתה רוצה להרגיש טוב. וזה שהטביעו בך את הרצון הזה, אם הטביעו אותו, אז עדיין צריך להבין למה הוא הוטבע בך, מאיזה סיבה. האם אתה באמת לא שולט בו? וגם אם כן, שאתה לא שולט בו, אז למה הוא הוטבע בך? מה הסיבה שאתה רוצה להרגיש טוב? זה הדבר ראשון. דבר שני שאתה צריך לנסות להבין, זה למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת ולא בדרך הזאת. הרי יש לך בחירה חופשית. הרי בדיוק כמו שאתה חושב שלטייל לכיוון ההוא זה טוב, בדיוק באותו מידה יכולת גם לחשוב שלטייל לכיוון הזה זה טוב. אז למה בחרת דווקא את זה ולא את זה? יש המון פעולות ביום יום שאדם אומר, טוב, בוא נעשה את זה. רגע, אבל גם משם יש יתרון. למה בחרת את זה ולא את זה? מה שאני בעצם אומר זה שעד שאדם לא מבין את עצמו ולא מבין למה הוא עושה את ההחלטות שלו ולא מבין לפי מה הוא מקבל את ההחלטות, אז היא אומרני מדי עבור האדם לנסות להבין את המציאות לפי מה היא מקבלת החלטות. כי להבין את המציאות פירושו להבין לפי מה המציאות מקבלת החלטות, לפי מה מתקבלות ההחלטות. דהיינו, מה השכל שעומד מאחורי האירועים שמתרחשים כאן בעולם, שזה בעצם לפי מה מתקבלות ההחלטות של העולם. וכל זמן שאדם לא מבין אפילו את עצמו, שאדם אפילו את עצמו לא יודע, הוא לא מבין, רגע, למה אני עושה את זה ולא עושה את זה, אז מה אתה רץ ומנסה להבין למה העולם קיים? השאלה לדוגמה למה העולם קיים היא בעצם ביטוי של השאלה מי קיבל את ההחלטה שיהיה עולם, או איך יתקבל ההחלטה שיהיה עולם. אבל אם אתה לא יודע אפילו לפי מה אתה מקבל את ההחלטות שלך, אז לפי מה אתה מנסה להבין למה העולם קיים? הרי אפילו למה אתה עושה את הפעולה אתה לא יודע. אפילו פעולה שאתה עושה אותה, שאתה בוחר את זה ולא בוחר את זה, אתה לא מבין למה אתה בוחר את זה ולא בוחר את זה. ומה הסיבה שאתה חושב שזה יותר טוב מזה? הרי יש לך בחירה חופשית, אתה יכול לבחור את זה, ואתה יכול לבחור דווקא את ההפך. תמיד יש לך בחירה חופשית, ומאחר שיש לך בחירה חופשית, יכולת גם לבחור את הדבר השני. אז אם אתה עוד לא מבין את עצמך, על סמך מה אתה מנסה למצוא תשובות לשאלות הפנימיות יותר? ומי שיבין את עצמו בשלמות,
ואת עצמו, התמקד בלנסות להבין את עצמו, על ידי זה בסופו של דבר הוא גם מבין את המציאות בשלמות. ושיהיה לכולם המשך יום של הבנת המציאות החיצונית שנובע מהבנת המציאות הפנימית. תודה.